וברכה. בפרשת השבוע שלנו אנחנו יודעים שיוסף בא, מביא את הבנים שלו, מנשה ואפרים, לקבל ברכה מאת הסבא יעקב אבינו. וכאן יש לנו שתי שאלות. השאלה הראשונה היא השאלת הפשט, הפשוטה. יעקב אבינו רואה את הנכדים, את מנשה ואת אפרים, והוא שואל את יוסף, מי אלה? מה פירוש מי אלה? אפילו אם נעזוב את מדרשי חז"ל, שמנשה היה רגיל בתלמוד לפני יעקב. הרי יעקב אבינו כבר 17 שנה בארץ מצרים. מה, יכול להיות שהנכדים לא היו הולכים לבקר את הסבא? 17 שנה הם לא ראו אותו. אפילו אם היה סגר, 17 שנה בטח לא היה סגר. אז איך זה קרה? הוא שואל מי אלה? איך הוא לא מכיר אותם בכלל? זאת השאלה הראשונה. השאלה השנייה, מה עונה לו יוסף? בניי הם אשר נתן לי אלוקים בזה. מדוע ולמה הוא משתמש בשם אלוקים? אנחנו יודעים תמיד, השם מידת הרחמים, אלוקים מידת הדין. אז למה יוסף מזכיר כאן מידת הדין? מתאים יותר שידבר מידת הרחמים, כי יפרני אלוקים בארץ צונאי, הקדוש ברוך הוא ריחם עליי, וכן הלאה. אז מדוע ולמה הוא משתמש דווקא בשם אלוקים? ביחס לשאלה הראשונה, יש לנו את דברי המדרש תנחומה. אומר המדרש תנחומה כך, וירא ישראל את בני יוסף, ויאמר מי אלה? אמר רבי יהודה בר שלום, וכי לא היה מכירן? והלא בכל יום ויום יושבין ועוסקין בתורה לפניו, ועכשיו הוא אומר מי אלה? לאחר ששימשו אותו 17 שנה שעמד במצרים, לא יכירן, איך יכול להיות? אלא עונה המדרש, אלא שראה ליורובם בנבט, ולאחיו בן עומרי, שעומדים מאפרים עובדי עבודה זרה, ונסתלקה רוח הקודש ממנו. כשראה יוסף כך, מיד נשתתח בקרקע, הוא ביקש רחמים לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר, ריבון העולם, אם אין ראוין לברכה, אל תחזירני היום בבושת פנים. מיד הכניס הקדוש ברוך הוא רוח הקודש ביעקב, הוא חזר וברכן. ומיניין? שכך כתיב בהושע י"א, ואנוכי תרגלתי לאפרים, כחם על זרועותיו. תרגלתי רוח הקודש ליעקב בשביל אפרים. אמר רבי שמואל בר נחמן, שני פעמים נסתלקה רוח הקודש מיעקב באותה שעה, אחד כשביקש לברך אפרים ומנשה, ואחד כשביקש לגלות את הקץ. על כל פנים, המדרש ממשיך, אבל זה לענייננו. דהיינו, אומר המדרש, ומביא את זה גם כן רש"י בקצרה, שוודאי וודאי שיעקב זיהה את הנכדים שלו, אלא מאלה שלא רואים לברכה, הוא בא ורואה שרשעים יוצאים מהם, ירובעם בן נבט, אחאב, יהוא בניו וכן הלאה. לכן הוא שואל מי אלה. אם כן, זאת התשובה לשאלה הראשונה. ביחס לשאלה השנייה, מתעסק בזה בספר כל דוד, הזכרנו אותו כבר כמה פעמים, הוא מכניס כאן דברים של נסתר, ואני מודה שאין לי הבנה בנסתר, אבל אני מאמין לו. אם כן, הוא אומר שישנם מקורות ששם אלוקים ניתן להתחלק לשניים, אותיות מיק בנפרד ואותיות אלה בנפרד. הוא עושה שם חשבון שאותיות אלה שייכים לקין, אותיות מי שייכים לאבל. יתר על כן, הוא בא ומביא מקורות שאפרים גלגולו של אבל. דהיינו, עד עכשיו אנחנו יודעים, חוץ מיעקב אבינו שהייתה מיטתו שלמה, אצל כל האחרים זה לא עבד כך. תמיד תמיד היה אחד צדיק ואחד רשע לאורך כל הדרך. אם כן, יעקב אבינו חושש שההיסטוריה חוזרת. הוא היה יוצא דופן, מיטתו שלמה. אבל הנה עוד הפעם זה חוזר. אחד משני הבנים צדיק, אחד רשע. אבל הוא לא יודע. אין לו מושג מי הצדיק ומי הרשע. אז הוא מעדיף בכלל לא לברך אותם. יבוא הקדוש ברוך הוא שהברכות שלו, והוא יברך את מי שטוב בעיניו. אבל יעקב חושש, הוא לא רוצה לברך. אם כן, זה מה שהוא אומר, מי אלה? מחלק לשני חלקים. אני רואה כאן שיש אחד שהוא בחינת מי, אחד שבחינת האלה, אחד בחינת אבל, אבל אחד בחינת קין. ואני לא יודע מה קורה.
וכן הלאה, לכן הוא מסרב ולא רוצה לברך. אבל אומר לו יוסף, לא, זה לא עובד כך. זה לא שכל הצדיקים מאחד וכל הרשעים מהשני. אנחנו יודעים שזה לא כך. משניהם יצאו גם צדיקים וגם רשעים. זאת אומרת שהם עצמם צדיקים, אבל מה לעשות? לדורות העתידים יש בחירה חופשית, שהרי אם אנחנו לוקחים את אפרים, מאפרים כשם שיצא ממנו ירובעם בן נבט, כשם שיצא ממנו אחיו, יצא ממנו גם יהושע בן נון. יהושע בן נון שכל העולם ראה כשהוא העמיד את השמש, שמש בגבעון דום וכן הלאה. והוא עדין מנשה, כשם שיצאו ממנו יהוהו בניו, באותה מידה יצא ממנו גם גדעון שעשה הקדוש ברוך הוא תשועה לישראל על ידו. אם כן, אומר יוסף, זה לא עובד כך שזה מאלה, אלא בני אשר נתן לי אלוקים, השם לא מופרד, שם שלם, שם אלוקים, גם שתי האותיות יחד, שניהם ביחד קיימים ונמצאים, לכן באמת אי אפשר להגיד שאחד צדיק ואחד רשע, שניהם צדיקים, אלא מה לעשות, במשך הדורות, יש בחירה חופשית וקורה מה שקורה. והנה אנחנו יודעים, וכתוצאה מזה באמת יעקב מסכים, חוזרת אליו רוח הקודש, והוא מברך אותם. אגב, דברי הדברים האלה, אנחנו גם יכולים לבאר גמרא במסכת יומא, דף כ"ח עמוד ב', שם הגמרא אומרת, מימיהם של אבותינו לא פסקה מעין ישיבה, כבר מאבותינו אברהם, יצחק ויעקב, כבר הייתה ישיבה, אברהם אבינו זקן ויושב בישיבה, יצחק אבינו יושב זקן ויושב בישיבה, יעקב אבינו זקן ויושב בישיבה, וכן הלאה, והגמרא מביאה פסוק לכל אחד. מה הפסוק שמביאה הגמרא ליעקב? הפסוק בפרשת השבוע שלנו, ועיני יעקב כבדו מזוקן, אז גם הוא זקן, ובקריאה ראשונית זה לא מובן. הרי הפסוק בפרשה שבעיני ישראל כבדו מזוקן בא בהקשר שלילי, הוא כבר זקן, הוא כבר לא רואה, אין בריאותו כמו שהייתה, הוא זקן על כל החסרונות שהזקנה מביאה, בעוד שחזל הרי דרשו את זה במובן החיובי, זקן ויושב בישיבה, אז איך ייתכן שחזל דורשים את הפסוק בניגוד גמור לרוחו של הפסוק לפי פשטם של דברים? אמנם לפי מה שאמרנו הדברים מתבהרים, שהרי בעיני ישראל כבדו מזוקן בכלל לא מדברים על הראייה הגשמית. זה לא הנושא, זה לא הבעיה. הנושא שיעקב אבינו לא יכול לראות, הוא רואה רשעים יוצאים מאפרים ומנשה. זה מה שמפריע לראות, מהאלה. אז זה הוא שואל, הוא לא שהוא לא רואה אותם, הוא זיהה אותם, ודאי הוא רואה אותם. זה היו אצלו 17 שנה, ברור שהוא מזהה אותם. הוא רואה אותם, אבל הוא לא יכול לראות את כל הדברים היוצאים מהם. עד שבא יוסף. ואומר לו, בני הם אשר חנן לי אלוקים בזה, גם הם מחוברים, גם הם צדיקים, לכן הוא בא ואומר לו, ככם נא אליי ואברכם. ואנחנו יודעים שיעקב אבינו כידוע שם את אפרים לפני מנשה. הנה אומר יעקב אבינו, אומר עוד לפני כן, אומר ליוסף, אפרים ומנשה כי ראובן ושמעון יהיו לי. בסוגריים, לא שכן הנושא, אבל הערה בסוגריים. אנחנו יודעים שבגימטריות יש מושג שנקרא אימא כולל. דהיינו, אם מילה הוא משפט, המספר שלהם הוא כזה, והמילה האחרת היא בדיוק אותו דבר, אז הנה, יש לנו גימטריה. אבל לפעמים חסר אחד. מילה אחת כך, במילה השנייה חסר. ואנחנו באים ואומרים, לא נורא, גם אם חסר, אנחנו סופרים גם את המילה בעצמה. מלבד שאנחנו סופרים את אותיות המילה, סופרים גם את המילה, אז כוללים גם אותה. זה מה שקוראים לזה בעלי הגימטריות, עם הכולל. ראובן ושמעון ואפרים ומנשה יוצאים אותה גימטריה. הבעיה שחסר אחד, זה מה שאומר יעקב. ראובן ואפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון יהיו לי. אפילו שחסר אחד לא נורא, זה שווה ערך, כי אנחנו באים ועושים עם הכולל. על כל פנים נחזור לענייננו, אומר יעקב, אפרים ומנשה כי ראובן ושמעון יהיו לי, יתר על כן הוא מברך אותם, המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים. אז פה אנחנו שואלים, אז למה יוסף נזכר ברגע האחרון? אם ככה יעקב אבינו כבר בשעתו הקדים את אפרים לפני מנשה, הוא ראה אומר,
אפרים ומנשה כאובן ושמעון יהיו. הוא מזכיר קודם את אפרים, אחרי זה הוא מברך אותם, ורק אחרי הברכה אנחנו קוראים שיוסף מאיר לאבא שלו, למה אתה עושה כך? הרי מנשה הבכור. אז מה קרה עד עכשיו? מדוע ולמה? מדוע נזכר יוסף רק ברגע זה? אבל התשובה היא שבוודאי ובוודאי שיוסף יודע שיעקב אבינו כל מעשיו ברוח הקודש, והוא מבין שכל מה שעושה יעקב יש לזה סיבה, ולכן הוא לא מאיר לו כלום. אבל אחרי שהוא שומע את הברכה, הוא לא רואה שום הבדל. אם היה שומע ברכה נפרדת לאפרים, וברכה נפרדת למנשה, אז הוא היה מבין שיש כאן כנראה משהו שבגלל זה אפרים קודם. אבל הוא לא רואה שום הבדל, הרי בברכה אחת כלל אותם יעקב, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, אז הוא מדבר על שניהם כאחד. ולכן אומר לו יוסף, אז אם אין באמת שום הבדל, אז מדוע ולמה? אז מנשה הבכור, אז בוא תברך אותו קודם, שים אותו לפני כן. אבל מה עונה לו יעקב? אתה מסתכל רק על המילים שלי. זה לא מדויק להסתכל רק על המילים. גם במעשים, ויישם את אפרים לפני מנשה. הברכה שלי היא לא רק במילים, היא כוללת גם את המעשים. שאני באתי ושמתי את אפרים שסיכלתי את ידיי, בזה עצמו נתתי מעמד לאפרים לפני מנשה. אם כי צריך להזכיר שאבל אנחנו לא לוקחים את הבכורה ממנשה, למרות שאפרים עומד לפני מנשה, עדיין הבכורה נשארת למנשה. זה מה שמסביר השלה את לשון הפסוק, סיכל את ידיו כי מנשה הבכור. מה פירוש כי מנשה הבכור? אדירה, בדיוק להיפך, אם מנשה הבכור, זה סיבה שהוא לא יסכל ידיו, אלא רוב המפרשים אומרים כי מנשה הבכור, אף על פי שמנשה הבכור. אבל השלה לא מבאר כך, הוא אומר לא, יכל היה יעקב אבינו בכלל לשנות את המיקום, לדאוג שמנשה יהיה לשמאלו ואפרים יהיה למינו, והוא לא יצטרך לסכל את היה לסכל ידיו, ישירות היה, ישירות מברך אותם לפי הסדר, אבל את זה הוא לא עשה. למה הוא עושה, מחליף את ידיו ולא משנה לגמרי? כי הוא לא לוקח לפורד, נותן עדיפות באמת לאפרים, אבל מנשה הבכור, את זה הוא לא לוקח ממנו. לפיכך בא יעקב אבינו ואומר, בך יברך ישראל למור, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. מדוע דווקא אפרים ומנשה? למה לא אברהם אבינו? למה לא יצחק אבינו? למה לא יעקב? למה לא כל שלושת האבות? הרי אנחנו יודעים שמנהג ישראל לברך את הילדים בערב שבת, אז לבנות אנחנו אומרים, כמו האימהות, כשרה, רבקה, רחל ולאה, אז למה הבנים אפרים ומנשה, למה לא הם כמו האבות גם כן? אלא שהנקודה היא שלא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום. כאשר יש לך את האחווה והשלום, זה כבר כולל את כל הברכות כולם, כי ללא זה כל הברכות עצמם לא מחזיקות מעמד. צריך כלי לשים שם את הברכות, בלי כלי הכל נופל. אם כן, יודע יעקב אבינו שיוסף והאחים כידוע לא בדיוק הסתדרו אחד עם השני. אבל אפרים ומנשה, הנה יעקב נותן עדיפות לאפרים על פני מנשה, ואף על פי כן מנשה לא מקנה בו. אנחנו לא רואים שום דבר, הם מסתדרים, האחווה נשארת אצלהם. אם כן, זה הברכה בצורה השלמה, של אין כלי לא מצא כדי שהוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום. לפיכך, יש שמחה אלוקים כאפרים וכמנשה, שיש בהם אהבה ואחווה ושלום ורהות, וממילא זה כולל את האפשרות הקיום של כל הברכות כולם. ומהברכות לאפרים ומנשה, על פי אותו חשבון, אנחנו מתקדמים לברכות של יעקב לבניו. היאספו, מדוע ולמה יעקב אבינו משתמש במילה היאספו? הרי כתוב בהמשך, יקפצו בני יעקב ושימו אל ישראל אביכם. אז הוא כבר אומר להם יקפצו. למה צריך גם יאספו וגם יקפצו? ובכלל מדוע ולמה יש את מטבע הלשון הזה יאספו? בשביל זה אנחנו צריכים להביא שתי הקדמות. הקדמה אחת, הגמרא. במסכת חגיגה שואלת שיש סתירה. פסוק אחד אומר שש כנפיים, שש כנפיים לאחד. פסוק אחר אומר ארבע כנפיים לאחד. אז מה קורה? יש שש או יש ארבע? אמנם מעשה בגננת שאמרה לילדים לצייר מלאך, ואחד צייר מלאך עם כנף אחת. שאלה אותו הגננת, מתי ראית מלאך עם כנף אחת? אז הוא שאל אותה, ומתי את ראית מלאך עם שניים? אז אם כן, בסדר.
אבל יש לנו סתירה, 6 או 4, מה קורה? וכן הלאה, אמרו חזה לא, בזמן שבית המקדש קיים, 6 כנפיים לאחד. בזמן שאין בית המקדש קיים, 4 כנפיים לאחד. אם כן, ישנם מקורות, אני לא אזכיר איזה, כי ראיתי כמה וכמה מקורות, חלק מביאים מגדולי אדמו"רי החסידות, חלק מביאים את זה מהגאון מווילנה וכן הלאה, אבל על כל פנים כמה מקורות, שמה היה כתוב על כנפי החיות, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וכאשר נחסרו שני כנפיים, איזה שני כנפיים נחסרו? אותם הכנפיים שהיה כתוב עליהם כבוד מלכותו. ולכן אנחנו בתפילה, בתפילת 3 רגלים מפני חטאינו, גלה כבוד מלכותך, שהכנפיים יחזרו הכנפיים שכתוב עליהם כבוד מלכותו. אם כן זאת גמרא אחת, גמרא שנייה, פסחים מולבב. ביקש יעקב אבינו לגלות את הקץ לבניו, נסתלקה שכינה, אז הוא נבהל. הוא חשב עד עכשיו שמיטתו שלמה, אולי לא? למה אני לא יכול לבוא ולהגיד? וכן הלאה, נבהל, אמרו לו אם כן הבנים שלו, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. לפי דרשת חזל כאן, ישראל לא הכוונה לעם ישראל, אלא ליעקב אבינו ששמו ישראל, ישראל סבא, אומרים בני יעקב לאביהם ישראל, שמע ישראל כשם שאין בליבך אלא אחד, כך גם אין בליבנו אלא אחד. אם כן, מה אומר יעקב אבינו אחריהם? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. דהיינו, יעקב אבינו לא יכול לגלות את הקץ של ביתה, כי זה נסתם ממנו. להגיד קץ של אחישנה זה לא שייך, אין לאחישנה קץ, זה תלוי בזכויות שלנו, יש זכויות או לא יש זכויות. אבל יעקב אבינו רוצה להדריך אותנו איך נגיע לאחישנה, לביתה לא שייך, יש תאריך קבוע, אבל איך נגיע לאחישנה, לכן הרי הם אספו, דהיינו יעקב אבינו חושד בהם, הוא הרי יודע שיוסף והאחים לא יסתדרו, אז הוא חושד שהם עדיין יש להם בעיה, אולי אהבת חינם שלהם לא מתוקנת כמו שצריך, לכן הוא אומר, אספו, תהיו ביחד, אספו, הם קולטים שהוא חושד בהם, והם אומרים לו כשם שאין בליבך אלא אחד, כך גם אין בליבנו אלא אחד. והיינו הרי כיוון שאנחנו מאמינים באחדות הבורא, בדיוק כפי שאתה מאמין בכך, והרי הכלל אומר הוא לדופקה בו, צריכים אנחנו להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא. אז ודאי לא שייך לדבר על עצמנו אחדות כמו הבורא, אבל המושג אחדות כשלעצמו, על זה אנחנו כן יכולים לדבר. אם כן כשם שאין בליבך אלא אחד, כך גם אין בליבנו אלא אחד, וממילא נקיים לדופקה בו, ואם כן גם בינינו יש אחדות, אין מה לדאוג, כיוון שכן, היא אומר יעקב אבינו, אז הנה אני יודע שבאמת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, דהיינו באמת יקוים בנו, גלה כבוד מלכותך, ועד שיגלנו הקדוש ברוך הוא, גאולה שלמה במהרה.